למרות המחאה והפרסומים על הקריאה של נשיא ארצות הברית לעצור את החקיקה, בוועדת החוקה נמשכים הדיונים על החקיקה המשפטית. שלום ליערה שפירה. שלום. בואי נתחיל דווקא מדודי אמסלם. הוא מדבר היום במליאה ותוקף בחריפות גדולה מאוד את היועצת המשפטית. יש שיאמרו חסרת תקדים אפילו. הוא יותר מסוכן מהיועצת המשפטית לממשלה, לפחות אם שואלים את השר במשרד המשפטים, דודי אמסלם. בואי נשמע את הדברים שהוא אמר על דוכן מליאת הכנסת. בואי נשמע. תראה את היועצת המשפטית. אתמול סגרו את הרכבת, הכל טוב. שדה התעופה, הכל בסדר. מדינה בקורס, הכל בסדר. היא לטעמי הבן אדם הכי מסוכן היום במדינת ישראל. יש היום, יש מרד הלכה למעשה היום בצהל. ומי זה? היועצת המשפטית עושה פנים ורולים ולא רואה כלום. לא רואה, לא שומעת. ועל הדברים האלה כמובן הוא זוכה ללא מעט קיתונות של ביקורת. אז יאיר לפיד כותב, היועמ"שית מוגדרת היום בידי שב"כ כמי שנמצאת בדרגת האיום הגבוהה ביותר. אם תהיתם למה, הנה התשובה. כותב בני גנץ, יושב ראש המחנה הממלכתי, במדינה מתוקנת אמסלם היה מפרסם התנצלות או מפוטר. אני מחזק את היועמ"שית, קורא לה להמשיך למלא את תפקידה ללא מורא. תראי, זה מתחבר לנו היטב לדברים ששמענו את היועמ"שית בכנס הסגור, סגור אבל יצא ממנו ההודעה עם דברי היועמ"שית שבה היא אומרת... סגור תלוי את מי שואלים. בדיוק, תלוי למי. שבה אומרת היועמ"שית בפני פרקליטים, מופעלים עלינו לחצים, ואנחנו, אני בטוחה שאנחנו נעמוד בהם, ואני לא הראתה, וכולנו לא נראתה, וזו פחות יותר התכתבות ישירה בין היועמ"שית לבין השר במשרד המשפטים אמסלם, שאולי משיב לה בהזדמנות הזאת מעל דוכן מליאת הכנסת. טוב, בואי נדבר גם על מה שקורה בדיונים עצמם, בוועדת החוקה ובמרתון ההסתייגויות. זהו, וקורה, כי כל הלילה ישבה ועדת החוקה לאותו מרתון הסתייגויות. 27,000 הסתייגויות, אם אני זוכרת נכון. קצת יותר אפילו, כן. אם נעשה את הסדר, הדיונים בוועדת החוקה על ההכנה לקריאה השנייה ושלישית התחילו בהצבעות על ההסתייגויות בתשע בערב, לא אתמול אלא יום לפני, וזה קורה כל הזמן עם הפסקות רק למליאה. כלומר, עכשיו הוועדה בהפסקה לטובת ישיבת מליאת הכנסת. כשתסתיים מליאת הכנסת ועדת החוקה תחזור, נשאר לא הרבה. אנחנו קרובים מאוד לסיום ההצבעות בוועדת החוקה. ומה עם הנוסח של של החוק הזה? האם הוא יהיה מרוקח? אוקיי. אז יש דיונים אצל נתניהו, אגב, ספציפית כרגע בכנסת, להבנתי, נתניהו נמצא בהתייעצויות בין היתר עם דרמר ועם רבלו ועם אופיר כץ, יושב ראש הקואליציה, בשאלה האם עוד יש אפשרות או האם עוד יש טעם לנסות ולרקח את החוק הזה שיצמצם את עילת הסבירות. זה הולך ונעשה יותר קשה פרוצדורלית ככל שהחקיקה מתקדמת, כי יצטרכו לעכב במשהו את החקיקה בשביל לעשות שינוי. יערה שפירה, שעוקבת אחרי כל הדברים האלה, תודה רבה לך. תודה רבה לך, תמשיכי לעקוב. בפורום העסקים מתכוונים להחריף את המחאה ולעלות מחר עם אוהלים מול הכנסת בירושלים. מצד שני, דנה ירקצי, ההסתדרות הפעם די יושבת על הגדר. תראי, השאלה מה זה להחריף את המחאה. הם לפני כמה ימים איימו ואמרו שככל שהחקיקה תגיע לנקודת אל חזור, הם יפעלו להשבית את המשק. שזה אמור להיות בסביבות הימים חמישי ראשון. אבל הנה פתאום אנחנו רואים שהצעדים הסמליים שהם מבצעים, אז בכלל הקמת אוהל מחאה בירושלים, לשם אמורים להגיע המנכ"לים של החברות הגדולות במשק, להביע את העמדה שלהם שרק חקיקה בהסכמה, זה הדבר שלא יביא לפגיעה בכלכלה. המטרה שלהם בעצם... עד כמה ההסתדרות מתרגשת מהדבר הזה? רגע, ההסתדרות שנייה לא קשורה לאירוע. המטרה שלהם כרגע להגיע לאוהלים, להביא תקשורת כלכלית זרה, להגיע לתקשורת העולמית. זה כרגע הצעדים של ראשי המחאה. הם ככל הנראה מבינים ששביתה זה לא כל כך קל ליישם בלעדי ההסתדרות. הם מבינים שההסתדרות הוא מכפיל כוח. למה? הבנקים לא יכולים לצאת להשבתה מבלי לקבל אישור של בנק ישראל. ולכן הם צריכים את ההסתדרות, שההסתדרות היא זאת שתכריז על שביתה. גם החנויות עצמם, ראינו מה קרה בביג בפעם הקודמת, שביג אפשרה לחנויות לסגור, וראינו ש 80% מהחנויות למעשה לא סגרו
את החנויות והשאירו את החנויות פתוחות. כך שהם מבינים שלצאת לבד למהלך של השבתה לא יהיה פשוט. נכון לעכשיו, היחיד שהודיע שהוא הולך להגיע למעל ההשבתה, למעל המחאה הזה, מחר הוא חיים קצמן, המייסד של גזית גלוב, הבעלים של מרכזי המסחר G-City, גם שם לא מוכנים כרגע להתראיין, הם מבינים עדיין את הבעייתיות של לצאת נגד הממשלה, מצד אחד קריאות נגד חרם, מצד שני יש בעלי חנויות שלא באמת ירצו לסגור את החנויות, אז את רואה ממש שמתנהלים, אפשר לומר, ממש בזהירות, אז אנחנו רואים שקוראים להחריף את הצעדים, לא בדיוק באמת מחריפים אותם, בינתיים מדובר בצעדים סימבוליים, כמו למשל לעשות אוהל מחאה, ולנסות להגיע לתקשורת הזרה. האם האוהל תצמח, או תצמח התועלת לה הם מצפים? דנה ירקצי, תודה רבה לך. תודה רבה. ואנחנו נמשיך להסתדרות הרפואית, היא ממשה היום את האיומים לשביתה, ומערכת הבריאות לא פעלה למשך שעתיים מחאה לשינויים בחקיקה המשפטית. ונוב ראובני, אתה מספר לנו שהשביתה הייתה בסופו של דבר די סמלית והסתכמה בעיכובים בלבד, וגם הרופאים ששובתים לא יקבלו שכר. כן, נכון, נפת, אפשר להגיד ששביתה בעיקר הצהרתית, סמלית, של שעתיים הבוקר, כללה חלק מקופות החולים, בעיקר את כללית ולאומית, פחות את מכבי ומאוחדת בגלל אופי ההעסקה של הרופאים, וגם את בתי החולים, חלק מהרופאים שבתו, יצאו לשעתיים בין 8-10 בבוקר, התקיימו הפגנות מחוץ לחלק מבתי החולים, אספות הסברה. המטרה של השביתה הזו היא בעיקר שההסתדרות הרפואית רוצה לומר, אנחנו לא מוכנים לקבל את החקיקה של צמצום או ביטול עילת הסבירות במתכונת הנוכחית, משום שהיא מאיימת על מערכת הבריאות בצורה קשה מדי. והאיום של ההסתדרות הרפואית היא שאם החקיקה תימשך, אז השביתה הזאת תהיה רק ההתחלה, וייתכן שנראה גם שביתה ארוכה יותר, משמעותית יותר. היום בעיקר היו עיכובים בחלק מהתורים, לא ממש התבטלו טיפולים, ודאי שלא טיפולים דחופים שהמשיכו להינתן. אני רוצה להשמיע לך, להראות לך את ציון מחולון, שפגשנו אותו הבוקר באיכילוב, הוא זומן לאיזשהו טיפול אורתופדי בשעה 8 בבוקר, כשפגשנו אותו בשעה 10:30 בבוקר הוא עדיין לא נכנס, והוא ככה פחות אהב את ההחלטה של הרופאים לשבות. בואי נראה אותו. אני הוזמנתי לפה לטיפול לשעה 8 בבוקר, ואני עדיין ממתין בתור. אני מצר על כך שרופאים ורופאות נוקטים דעה פוליטית בקשר לטיפול בחולים. נו, ומה קורה, מה לגבי שבוע הבא? אנחנו בדרכנו להשבתה כוללת של מערכת הבריאות? אז תראי, עדיין לא התקבלו החלטות. אני מניח שבהסתדרות הרפואית מחכים לראות מה הצעדים שלהם כרגע מביאים, אם הם מביאים לאיזושהי עצירה או שינוי של החקיקה, אבל זה בהחלט האיום. אם זה יימשך, מאיימים שינקטו בשביתה ארוכה יותר ומשמעותית יותר. ואני רוצה גם לשתף אותך בפרטים שאנחנו פרסמנו עכשיו לראשונה. סקר שערך ארגון רופאי המדינה בדק בקרב הרופאים שהם עובדי המדינה את עמדתם באשר לצעדים האלה של ההסתדרות הרפואית, ו-74 אחוזים מהמשיבים אמרו שהם תומכים בשביתה במעבר לעבודה במתכונת שבת אם החקיקה לא תיעצר. רק 26 אחוזים אמרו שהם חושבים שצריך לנקוט בצעדים עדינים יותר. זה ככה באשר לוויכוח האם השביתה הזאת היא כן או לא לגיטימית. ועכשיו יפת, אני רוצה שנדבר על האירוע שאנחנו נמצאים בו עכשיו. לפני זמן קצר הייתה כאן מסיבת עיתונאים של פורום הרפואה הצבאית, ובמסגרתו הציגו כאן 300 מכתבים של 300 רופאים במילואים שהולכים להיות מוגשים בזמן הקרוב לקצין הרפואה הראשי, והם גם כן אומרים, אם החקיקה תימשך, אנחנו נפסיק לשרת במילואים. דיברו כאן ממש בדמעות על צעד שמבחינתם הוא כואב והוא נורא והוא אסוני, אבל הם אומרים, בנסיבות הקיימות, מבחינתנו אין מנוס אלא לעשות את זה כדי להוטט לממשלה, שאם היא תמשיך בחקיקה הזאת, אז זה בעצם שובר את החוזה בינם לבין המדינה, והם לא יוכלו להמשיך ולשרת כך. אז ככה, הרבוב של המחאה של הרופאים, יחד עם המחאה של אנשי המילואים,
300 רופאים במילואים יגישו כן. מכתבים שהם משהים את ההתנדבות שלהם למילואים. אם החקיקה נמשכת, את יכולה לראות כאן מאחורי את המכתבים עדיין מונחים, בקרוב יורגשו לקצין הרפואה הראשי. אז המכתבים מאחוריך. תודה רבה לך, נוב ראובני, ואנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה ממש, ואחריה עוד דברים, כמו למשל לצד האפל של ברבי. אחרי 60 שנה של בובות ממקרות שגררו גם לא מעט ביקורות על דימוי גוף, ברבי הופכת לסרט קולנוע הוליוודי. הזדמנות לספר לכם על התרגיל לגניבת מספרי כרטיסי אשראי באמצעות פייק ברבי. וגם זה, האישה שעשתה קריירה מללחוש להציצים. תכף כל הדברים האלה מיד אחרי הפסקה קצרה, ואז ממשיכים. מה יש לנו? יש לי את ה... אל תתלבטי בסיעור מוחות, אין רעיונות גרועים. חשבתי שאולי נציע לשקדי כן? פלסטרונים. פלסטרונים? כן. הרי מה הדבר הכי מעצבן בפלסטר? מה? שכל הזמן מישהו שהולך עם פלסטר ישר שואלים אותו, מה זה? מה קרה? ולשם כך, המצאתי ליין שלם של פלסטרים שעליהם כתובה סיבת הפלסטר. לדוגמה, חתכתי סלט. אתה אמרת שבסיום מוחות אין רעיונות גרועים. חוץ מזה. קופה ראשית, מיד אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס. עכשיו לקפלן קוראים כיכר הדמוקרטיה. כי כיכר הגימיק עם הזולים לקמפיין בחירות מוניציפלי לא נכנס לו בשלט פשוט. אילו קוראים לכיכר כיכר הדמוקרטיה, אתה כבר יודע איפה יתלו מתנגדי משטר. הם עדיין כותבים קפלן. אחד לא מתייחס לזה. זה ילד שמשנה את השם שלו בגיל ההתבגרות, והוא כזה קוראים לי יוג'ין עכשיו! משחקי הכיס בחסות. חדש מסטארקיסט, לנצ'בוקס, לאכול טעים ומאוזן, גם כשאין זמן. השוקו ואז הווניל. לא, הווניל אחרי השוקו. רגע. מולטי ויטמין לנשים של אלטמן. פשוט לדאוג לעצמך, פעם ביום. ברור שאלטמן. מטילדה, המחזמר, אוגוסט, בית האופרה תל אביב. קופת תל אביב. מילצ'ק, כמו בילדות. היית פעם במקום? הוא חזר מעבר, מילצ'ק יודבטה. חדש מסטארקיסט, לנצ'בוקס, לאכול טעים ומאוזן, גם כשאין זמן. איזו חגיגה! ברור, לא בכל יום חוגגים מאה לחברת החשמל, היא כאן מאז... מה? מה זה? אתה שחור לבן? העיר חוברה ליחדיו! רות קיבלתי. נחש, תיקה, נחש, תיקה! איפה נחש? אני חושש. אז תחשוש חיובי. עברנו לא מאה. אז מה קורה עכשיו? עכשיו? קריין. חברת החשמל מציינת 100 שנה ומזמינה אתכם לפסטיבל החשמל. חוויה לכל המשפחה בחוות חפצי בחדרה. הכניסה חינם בהרשמה מראש. חפשו פסטיבל החשמל. חברת החשמל. עניין אחר, איך אפשר לקבל כסף לכיס בלי הרבה מאמץ? להתקין פאנלים סולאריים על הגג. החל מהשבוע חברת החשמל תאפשר לכל בית בישראל להתחבר באופן אוטומטי לסולארי, יותר אין בירוקרטיה. איך זה נראה עד עכשיו עם הבירוקרטיה? תראו. מרגע שלקוח עשה הזמנה, עד שחיברו אותו לחברת חשמל, עוברת חצי שנה בממוצע. תשאלי אותי, כמה זמן לוקח להתקין את המערכת? בין יומיים לשלושה ימים. אז אם לוקח להתקין מערכת בין יומיים לשלושה ימים, כל היתר זה איזושהי בירוקרטיה. אז איך זה עובד וכמה כסף אפשר להרוויח? שלום לערן טל, מנכ"ל וולטה סולאר. שלום וברכה. שלום לך. אז על קצה המזלג, מה זה אומר פאנלים סולאריים על גגות? בוא תסביר לנו קודם כל. אז פאנלים סולאריים או מערכת סולארית על גג של בית פרטי, היא דבר שיכול לייצר הרבה מאוד אנרגיה נקייה מהשמש, וכלכלית הרבה יותר מאשר ייצור חשמל על ידי שריפת דלקים פוסיליים, וזה משהו שכל גג בישראל שמשתזף בשמש צריך וכדאי שיעשה. ויש כאלה לא מעט בישראל, כמה כסף אפשר להרוויח מזה? אנחנו הצרכנים. נכון, אז קודם כל הצודקת, יש למעלה מ-600 אלף בתים פרטיים צמודי קרקע בישראל, ויותר מ-95% מהם לא עשו עדיין מערכת סולארית על הגג, כך שבית הגג הוא, כמו שאמרתי, פשוט משתזף בשמש. לבית פרטי ממוצע זה ינוע בין 40 אלף שקלים עד ל-80 אלף שקלים,
וזאת השקעה שהיא מאוד כלכלית, מאוד כדאית, היא תחזור תוך כמה שנים בודדות, כך שמלבד הערך הסביבתי המשמעותי, זה יתרום גם לביטחון האנרגטי של כולנו, וכמובן של הסביבה. זאת אומרת, לא צריך בעצם לעשות כלום, אפשר פשוט לשבת בבית ולהרוויח כסף, אחרי שיש לך פאנלים סולאריים על הגג. נכון, אחרי שעשית את התהליך הזה, את יכולה ליהנות מ-25 שנים של הסכם מול חברת חשמל, שהוא מגובה רגולציה, הוא מגובה המדינה, ובעצם כל החשמל שאת תייצרי מהשמש, עם אחר לרשת החשמל, את חלקו את תוכלי גם לצרוך בעצמך בבית הפרטי, וליהנות מכלכליות, אין למעשה מוצר עד כדי כך כלכלי טוב יותר מאשר מערכת סולארית בבית פרטי, ובטח ובטח היום באקלים שהוא גם חם מבחינה סביבתית ומזג אוויר, אבל הוא גם מבחינה כלכלית האקלים הוא מאתגר, ואני חושב שזה משהו שבהחלט טוב שאנשים ישקלו אותו. אז למה בעיניך אנשים לא עושים את זה? או לא עשו את זה עד היום? אנחנו ראינו קצת את הבירוקרטיה, אם אתה יכול להרחיב על זה קצת. נכון, תראי, אז היסטורית להתקין מערכת סולארית זה היה דבר שנתפס כמאוד בירוקרטי, והוא גם היה באמת די בירוקרטי ומסורבל מול כל מיני גורמים. היית פעם צריכה לעשות יותר בנייה, הדבר הזה בוטל, זה חסם שירד. היית צריכה פעם לפתוח תיק במס הכנסה ובמע"מ, גם הדבר הזה. עם חלוף השנים הלך והשתפר וירד מהפרק, ונשארת עם חלק לא מבוטל של בירוקרטיה מול חברת חשמל. גם שם זה הלך והשתפר, אבל הבשורה שהגיעה עכשיו בהודעה הזאת שיצאה מרשות החשמל ומחברת חשמל, מה שהם קוראים לו מסלול ירוק, זאת בשורה של ממש. היא למעשה מאפשרת לכל בן אדם בבית פרטי למצות את שטח הגג שלו במערכת סולארית, גם במקומות שבהם רשת החשמל היא חסומה, ולמעשה זה שחרר את החסם שהיה לחלק גדול מהבתים הפרטיים בישראל, וזאת בשורה מאוד משמחת. אגב, אנחנו שומעים כל הזמן על הפסקות החשמל, גם עם הצריכה הביתית הגדולה, זה יעזור גם במובן הזה? אז קודם כל, בהחלט, ככל שאנחנו מתקינים יותר אנרגיה סולארית, ובפרט באופן מבוזר, על פני הרבה מאוד מוקדים בבתים פרטיים, במבנה מסחר, תעשייה, גם במבנים מוניציפליים, זה מחזק את הרשת. כי זה לא רק מקור ייצור אנרגיה אחד, שאם הוא נופל, בין אם זה כי חלילה היה בו איזשהו מפגע, או שפגע בו חלילה טיל, או מכל סיבה אחרת, אז כשהייצור הוא מבוזר, אז הרשת הרבה יותר חזקה. אבל לצד זאת, עוד בשורה שרוב האנשים לא מכירים, זה שאפשר להתחיל גם לשלב בטריות לאגירת אנרגיה, לצד המערכת הסולארית, גם בבית הפרטי, וזה משפר משמעותית את היכולת שלנו להתמודד עם הפסקת חשמל, כי תמשיך להיות לנו בעצם הספקת חשמל, בין אם זה מהבטריה, ובין אם זה מהאנרגיה הסולארית שהמערכת תייצר, גם אם הרשת נפלה. בשורה של ממש, זה הזדמנות להרוויח כסף, בלי הרבה מאמץ. תודה רבה לך, אירן. בהחלט, תודה רבה לך. ערב טוב. תשמעו סיפור. כנסת ישראל ציינה יום חגיגי היום להגנת הסביבה שנועד להעלות את המודעות לשמירה על הסביבה. ומי הייתה עורכת הכבוד המרכזית בדיון המאוד מרכזי דווקא ביום הזה? חברת חיל, המזהמת של עידן עופר. אני מודה למנכ״ל חברת ICL, רביב צולר, שמכבד אותנו בנוכחותו. בשנה שעברה הייתה לנו שנה חריגה לטובה, הייתה השנה הכי טובה בכל הזמנים. השנה הכי טובה בכל הזמנים, בהחלט, הנה הזדמנות להציץ אל שורת הרווח. ב-2022 המחירות של חיל עמדו על 10 מיליארד דולר, הרווח הנקי היה יותר מ2 מיליארד דולר, עלייה של 167% ביחס לשנה שקדמה לה. ולתפארת מדינת ישראל הציגו בחיל תשלום של 5 מיליארד שקל מיסים. מה שוכחים לספר? שבמשך שנים חיל גררה את המדינה לסכסוך כספי וניסתה בכל מיני תרגילים חשבונאיים להעביר כמה שפחות כסף, ורק בבוררות סיימו את הסאגה לא לפני שהמדינה נתנה להם פטור של 65 מיליון שקלים מתשלום על מים. למה? ביום הגנת הסביבה הסבירה חיל לנבחרי הציבור איך היא בעצם תורמת לקהילה. אני אפרשן רגע. חיל גורמת לנזק סביבתי עצום במאות מיליונים, מזהמת את הדרום, אבל היא משפצת להם תחנות אוטובוסים, בונה ספסלים לתושבים, נגריה קהילתית אפילו. נגריה! זה המסור. מקדחת עמוד קטנה, והשואב אבק, והמסור דיסק. אבל למה הוא כל כך רוצים בחיל להראות לכם שהכל תותים? כי בשנת 2030 אמור להתחדש הזיכיון בים המלח, ובכנסת
פשוט משתפים איתם פעולה. בדיוק ביום שבו מציינים שם את יום הגנת הסביבה, עוזרים נבחרי הציבור שלנו לחיל לצחצח את התדמית שלה. צדיקים, צדיקים בכנסת. ועכשיו לעוד מכה להורים בחופש, מחירי הפיצות עולים בפיצה הט ובפיצה דומינוס, החליטו לגבות עוד על הזכות לנגוס בבצק עם גבינה. פיצה משפחתית תעלה לנו בין 70 ל-75 שקלים, בלי תוספות. אז איך פיצה נהייתה מוצר כזה יקר, ומה אפשר לעשות נגד זה? שלום לנדב תמם, מהרשת פיצה כמעט חינם. שלום לחיפת. שלום אחר. שלום לכל בית ישראל. שלום, אחר צהריים טובים. אחר הצהריים טובים לכולם. ולפני שאני אומרת לך בתיאבון, אני רוצה לשאול אותך מה דעתך, האם פיצה צריכה להיות כל כך יקרה? פיצה זה מוצר בסיסי, בצק, גבינה, לא אמור להיות כל כך יקר. כל אחד יכול לאכול פיצה, אנחנו רשת שכבר עובדת 26 שנה, מוכרים תמיד במחירים זולים ונותנים לכולם לאכול. לא, כמובן, אנחנו לא מממנים את כל המנכ"לים וכל הפרסומות בטלוויזיה. פיצה לא אמורה לעלות יותר מ-40 שקלים. אנחנו מוכרים ב-25 שקלים כי אנחנו היצרנים גם של הבצק וגם של הגבינה. אבל פיצה לא אמורה לעלות יותר מ-40 שקלים בשום פני ואופן. אבל אתם גם בדרך, אתה אומר שהפיצה שלכם עולה 40 שקלים בערך? לא, הפיצה שלנו עולה בין 25 שקלים ל-40 שקלים. אתם גם בדרך? זה המחירים שלנו. אנחנו לא מעלים את המחירים. אין סיבה להעלות את המחירים. זה שהפרודוקטים, נכון, בזמן האחרון עלו קצת, אבל עכשיו הם במגמת ירידה, ואנשים תפסו על זה טרמפ, שהיה עלייה, נכון, אז העלו, אבל שמורידים, אף אחד פה לא מוריד, תפסו על זה טרמפ, ואני חושב שפיצה לא צריכה לעלות יותר בין 25 ל-40 שקלים, תלוי במתחם. הפרודוקט הוא אותו פרודוקט. אז לדב, אני לא מבינה, מה היה פה בעצם? איך יכול להיות שבדומינוס ובפיצה הט כל כך יקר? מה, הם תפסו טרמפ? הם תפסו טרמפ על גל עליות המחירים, וזה החברות הגדולות. הם רוצים להגדיל את הרווחים שלהם על הציבור. הפרודוקטים הם באמת בתקופת הקורונה קצת עלו, אבל היום הפרודוקטים במגמת ירידה. אנחנו עובדים, יכולים לראות עם בצק איכותי, גבינה איכותית, יכולים לראות הכל איכותי, שלא יגידו לנו שזה לא סחורה איכותית, הכל בסחורה איכותית. אנחנו 26 שנה בענף, לא יום ולא יומיים, ותמיד מכרנו במחירי לוקוסט, שכל אחד יוכל לאכול פיצה. אבל תראה, נדב, בכל זאת, אני רוצה להתייחס למה שאתה אומר. אתה מדבר על פרודוקטים ועל התייקרות, וגם זה מה שמסבירים בחברות הגדולות, שמדובר בסך הכל בהתייקרות בחומרי גלם. יכול להיות שאולי הם משתמשים בחומרים יותר טובים? לא יכולים להשתמש בחומרים יותר טובים. קמח הוא אותו קמח, יש 4 תחנות במדינת ישראל, כולם עובדים באותו הקמח. הגבינה, זה יכול לנוע בין 2 ל-4 שקלים הפרשים בגבינה, למרות שאנחנו עובדים עם גבינה של חברת ישראל, החברה מאוד ידועה פה בארץ, גבינה איכותית, אפשר לראות. טוב, את היחס אנחנו נשאיר לאחר כך. רק יש לי שאלה אחרונה, טיפ אחרון, למי שרוצה בכל זאת לקנות בזול, באיזה ימים יש יותר סיכויים להנחות? יש ימים כאלה? בכלל בפיצות? אנחנו, אצלנו אין הנחות. אצלנו המחיר הוא קבוע כל הזמן. 6 ימים בשבוע אנחנו עובדים. באיזה ימים יותר קונים פיצה? אנחנו קשרים למאדרין לקראת סוף שבוע. לקראת סוף שבוע יותר. עכשיו אנחנו לקראת 9 הימים שאנשים לא אוכלים בשר, אז אנחנו עובדים הרבה יותר חזק, כולם אוכלים גבינות. ושוב אני אומר, אל תהיו פריירים, אל תתנו לגדולים, לחברות הענקיות, לעבוד עליכם. פיצה לא צריכה לעלות 70 שקל, פיצה זה דבר בסיסי. אין הפרודוקט, לא משנה למי, לא עולה יותר מ-10 שקלים, אז אין סיבה בעולם לשלם 70 שקל. אל תהיו פריירים. נדב, עם האמירה הזאת אנחנו נסיים את הרעיון. נדב, תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה רבה לך, יפעת. ביי, להתראות. בתיאבון.
טירוף הברבי חוזר. 64 שנים אחרי שבובת הפלסטיק ברבי הוצגה לעולם בניו יורק והפכה לסמל אמריקני שגרר אחריו גם לא מעט ביקורת שקשורה בדימוי גוף, עכשיו היא חוזרת בגרסה חדשה, סרט קולנוע הוליוודי. ואנחנו... Hey Barbie. Can I come to your house tonight? Sure. giant blowout party with all the Barbies and planned choreography and a bespoke song. You should stop by. עיתוי מצוין לדבר על תעשיית זיופי הברבי ומה עושים כדי להיזהר מאתרים שמנסים למכור לנו צעצועים, אבל בעצם מנסים לגנוב לנו את מספרי האשראי. שלום לאיתי גלמור, סמנכ"ל ברנדשילד, חברה שהתפקיד שלה זה להגן מפני זיופים. הלן, ערב טוב. שלום לך, איתי. אז מתברר שיש דבר כזה פייק ברבי. הוא, הרבה. תסביר. אז האמת יש פייק של כל דבר, אבל בגלל ההייפ המטורף שיש סביב הטריילר, הסרט שיוצא היום, יוצא היום ברמה בינלאומית, מחר הוא משתחרר לדעתי בארצות הברית, יש כבר תקופה ארוכה של הייפ ברבי. זה קרוס דה בורד, רציתי לבוא עם חולצה ורודה האמת, אבל רק לאות הזדהות. אבל מה שקורה זה שהטרנד עכשיו הוא של ברבי, אתמול הוא היה של... של פריים או של כל דבר אחר. הטרנדים האלה הם קר פורה לכל האנשים הרעים שיש בעולם בשביל לנסות ולהטל ולגנוב. רואים על על המסך דוגמאות מאתרים מזויפים שמצאנו, שמוכרים מוצרים של ברבי, שמתחזים להיות אתרים של הסרט הרשמי של ברבי. וזאת בעצם דרך מתוחכמת, אתה מספר לנו, כדי לגנוב גם מספר כרטיסי אשראי. לגמרי. כל אותם אנשים רעים, bad actors, שזה רמה של פשע מאורגן בחלק מהמקרים, עושים, משקיעים את כל הכסף, משקיעים את כל המאמצים בשביל להונות צרכנים תמימים. זה יכול להיות... איך עושים את זה? בדיוק. אז זה יכול להיות בכל מיני צורות, ועם האינטרנט, הצורות האלה מתפתחות כל הזמן. אז זה, מה שאנחנו רואים על המסך, למשל, זה דוגמה לאתרים מזויפים. אתרים שרשום baby, barbie movie official.com, או barbie bfs.site, או כל מיני אתרים שהם לא האתר הרשמי של ברבי. הם ממש מתחזים, אפשר לראות, הם משתמשים בשם, הם משתמשים בלוגו, הם משתמשים בתמונות רשמיות, הם משתמשים בתמונות מהסרט. הם עושים כל דבר, הם משתמשים בדומיין, אותו שם אתר, הוא משתמש במילה ברבי, שהיא כמובן סימן מסחר רשום של מישהו, של מטל, שהיא הבעלים של ברבי, וכל הדברים האלה נועדו לייצר מראית עין של אתר רשמי. בקצרה, מה אפשר לעשות נגד התופעה הזאת, בבחינת ידע הציבור ויזהר? אז הדברים האלה מגיעים גם באתרים, גם באמזון ובאי-ביי במוצרים, גם באפליקציות סלולר מזויפות, בכל מיני ובסושל. אבל מה עושים? איך יודעים? אז דבר ראשון, אפשר לצוטט את רפי גינת, אסור להתפתות לעסקאות מפוקפקות ברחוב. אז כל דבר שמגיע אליכם בצורה של וואטסאפ ו-SMS ואימייל ומודעה בפייסבוק או מודעה באינסטגרם ומובילה לא לאתר הרשמי, ראו, כבדו וחשדו. ובעיקר okay. חשדו, אל תיכנס, אל תלחץ, ובוודאי לא לקנות. עם הדברים האלה אנחנו נסיים ברשותך. תודה רבה לך, איתי, על הטיפים האלה. בשמחה, להתראות. רוב תחליפי החלב שאנחנו מכירים כיום מבוססים על המודל הצמחי, אלא שתעשיית הפודטק מחפשת גם פתרונות אחרים על רקע האזהרות ממשבר מזון עולמי בעשורים הקרובים. חברה ישראלית מטירת הכרמל פיתחה תחליף חדש, ואיתי שיקמן שלנו יצא לטעום. שוק תחליפי החלב חי סביבנו כבר לא מעט שנים. המוצרים המוכרים יותר שיש בו הם התחליפים מבוססי הצמחים, שקדים, סויה, שיבולת שועל. מה שכולם עושים, הם מנסים להתגבר על הטעם של חלבון חומוס למשל, או על חלבון סויה. יש לזה טעם מובחן. אז הם משתמשים בכל מיני אמצעים כדי לנסות לגרום לחלבונים האלה להתנהג כמו חלבוני חלב. במקרה שלנו, אין לנו את האתגר הזה בכלל, כי החלבונים שלנו זהים לחלבוני החלב, זאת אומרת, הם מתנהגים כמו חלבונים מחלב פרה.
את החלבון שלו, הסטארט-אפ הישראלי הזה מייצר מקוד גנטי שזהה לזה של חלב פרה. הקוד עובר עיבוד ומוטמע בשמרים ובזן מיוחד של פטריות שפופולרי באסיה. כל התערובת הזו נכנסת לתוך מחל ועוברת פרמנטציה, הצסה, עד שמהנוזל מופקת אבקת החלבון. כן, עוד על זה במהדורה שלנו בשמונה, ועכשיו אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ומיד אחריה העדכונים לקראת נאומו של הרצוג מוושינגטון, וגם האישה שעשתה קריירה מללחוש להציצים. כבר חוזרים. אלמלא הדת החילוני איננו. הופך לחול, מלשון חולין. אני יהודי תחילה, ורק אחר כך ישראלי. בן גוריון רצה ליצור פה יהודי חילוני עם אוריינטציה מערבית. אנחנו חרדים ועל כן הסתגר מנגבי את החומות. זו תרבות של חרדה. כיצד יוכרע המאבק? רק אלוהים יודע. חילוניות. סדרת יהודית בחמישה חלקים. מוצאי שבת אחרי חדשות השבת. בכאן 11 ובכאן בוקס. משחקי הכיס בחסות... יודבטה, איזה קפה מפנק המצאתם? אתם לא אמיתיים. טעם יודבטה. מטילדה, המחזמר, אוגוסט, בית האופרה תל אביב. קופת תל אביב. חדש מסטארקיסט, לנצ'בוקס, לאכול טעים ומאוזן, גם כשאין זמן. דלי פקן של תלמה. דלישס. מכין שישת גנים. מילצ'ק, מוביילדות. היית פעם, נכון? הוא חזר מהעבר, מילצ'ק יודבטה. מטילדה, המחזמר, אוגוסט, בית האופרה תל אביב. קופת תל אביב. הכירו את איילת לחמיש קלפוס, בעבר רואת חשבון, והיום גננת בעמק חפר, ומחוברת לחינוך. בואו גם אתם להשפיע בחינוך, להוביל את דור העתיד שלנו וליהנות מתנאי שכר משופרים. הכשרה יהודית לאקדמיים, ליווי אישי והעסקה גמישה. גם אני בחרתי להשפיע בחינוך. מתחברים לחינוך, משפיעים בחינוך. חפשו שער להוראה ברשת או חייגו כוכבית 6552. חזרנו, ואחרי פגישת הנשיאים ביידן הרצוג והמסר שהוא עבר על רצונו של הנשיא האמריקני שראש הממשלה נתניהו יעצור את החקיקה, הערב צפוי נשיא המדינה הרצוג לנאום בפני שני בתי הקונגרס האמריקני. שלום לכתבנו בוושינגטון, נתן גוטמן. שלום יפעת. שלום לך, אז כשהנשיא הרצוג ינאם, כשברקע הפרסום של הפרשן הניו יורק טיימס תומס פרידמן על השיחה בין ביידן לראש הממשלה נתניהו. כן, בעצם מה שתומס פרידמן מספר זה על מה שסיפר לו ביידן אחרי שהוא נפגש עם הרצוג, ובעוד המסרים, הפומביים לפחות, בפגישה עם הרצוג היו מאוד מתונים ביחס לשינויים המשפטיים בישראל. מסתבר שלביידן יש כנראה בטן מלאה בנושא הזה, והוא משתמש בתומס פרידמן כדי להעביר את המסר הזה שאל תטעו בחיוכים בפגישה. עדיין יש בעיות אמיתיות, מסרים די חריפים, קריאה להפסיק את החקיקה המשפטית, חשש לעתידה של ישראל, לשבירת המערכת הדמוקרטית בישראל, ואנחנו רואים שעכשיו הבית הלבן אולי קצת מנסה לתקן את הרושם, לתקן את הטון, מדבר על כך שבשיחה עלו באמת נושאים שקשורים לצורך בהשגת קונסנזוס רחב לפני שעושים שינויים משפטיים בישראל. אתה חושב שזה באמת ניסיון לתיקון? כי ממש לפני מספר דקות ריטווי, ותה, דוברת הבית הלבן, את המאמר של תומס פרידמן, על כך הדיווחים.
כן, אני חושב שאפשר לראות שהם בסך הכל הם משחקים פה על המנעד הזה של בין חיבוק חם על ידי הנשיא ודברים יותר חריפים שנאמרים בהדלפות לתקשורת, אבל אין פער גדול בין הדברים, הפער הוא בסופו של דבר סגנוני. האם אומרים את זה בצורה של ג'ו ביידן אומר אני דואג לכם ואני רוצה שהכל יהיה בסדר, או שאומרים את זה בצורה קצת יותר חריפה של תראו אתם חייבים להפסיק את זה עכשיו אחרת הכל יישבר, זה יותר עניין של סגנון מאשר של מהות. אז השאלה היא עכשיו, בוא נדבר קצת על ההשלכות של זה. למשל, בנושא הוויזה לארצות הברית, האם המתיחות הזאת ואולי ההתקררות ביחסים יכולה להשפיע על העניין הזה? תראי, לא בהכרח בשלב הזה. סיפור הוויזה וייבר, הכניסה לתוכנית הפטור מהוויזות לישראלים, הוא סיפור שמתנהל כבר הרבה זמן, עם הרבה רצון של האמריקנים להכניס את ישראל לרשימה הזאת. עכשיו נכון שמאז שהתחיל התהליך המאוד ארוך הזה, ועד עכשיו הנקודה שאנחנו נמצאים בה, הרצון הטוב האמריקני קצת התפוגג, כי מה לעשות, אין איזה תיאבון גדול כאן בוושינגטון לעשות טובות לישראל כרגע. אבל התהליך כבר בעיצומו, ואנחנו קרובים לשלב האחרון, שהוא האישור הסופי בסוף חודש ספטמבר. ויש הרבה מאוד תהליכים טכניים, ובסופו של דבר, התהליכים הטכניים האלה מתקדמים בהנחה שישראל אכן תעשה את מה שהיא רוצה, מה שארצות הברית רוצה, וזה לאפשר לפלסטינים ממוצא אמריקני להיכנס דרך נתב"ג בלי ההטרדות שהם עוברים כרגע. אם הדברים האלה יתאפשרו, לא תהיה דרך אמיתית לממשל למנוע את הכניסה של ישראל לתוכנית הפטור מויזה, אבל אם הם צריך פה להפגין איזה גמישות, או שצריך לתת עוד איזה דחיפה, או קצת רצון טוב, יכול להיות שכאן הם יעצרו. זאת אומרת שהסיכויים הם טובים שזה אכן יאושר. אז בוא נחזור קצת לסיום לנאום הזה של הרצוג, שהוא צפוי לשאת בשעה 6 שעון ישראל, 11 שעונכם. מה בדיוק הוא הולך להתמקד? זה נאום חגיגי כמובן, נאום של נשיא המדינה בפני מושב מיוחד של שני בתי הקונגרס לרגל יום העצמאות ה-75. ברור שמדובר כאן במשהו שבא לדבר יותר על הידידות בין ישראל וארצות הברית, על ההישגים של ישראל, אבל כפי שראינו גם אתמול, הנשיא הרצוג לא מתכוון, או לפחות בהתבטאויות הפומביות שלו עד עכשיו, הוא לא ניסה לחמוק משאלת הוויכוח בתוך ישראל על השינויים המשפטיים ועל עתיד הדמוקרטיה, אז סביר שאלה גם הנושאים שיעלו כאן, אבל זאת לא המטרה של הנאום הזה. הנאום הזה אגב תוכנן הרבה זמן מראש, עוד לפני הבחירות, כך שבגדול ניסיון להיות מאוד חגיגי, מאוד חיובי, להדגיש את הידידות בין שתי המדינות. עם החגיגיות הזאת אנחנו ניפרד ממך. תודה רבה לך, נתן גוטמן. תודה רבה. תודה, יפעת. ועכשיו למוסף השבועי שלנו בעלי מלאכה, והפעם, האישה שעשתה קריירה מללחוש להציצים. רובי אמרשלג הלך לפגוש את האימא של הצמחים בישראל, שמטפלת בהם כבר יותר מ-60 שנה. הנה הסיפור המיוחד שלה. אני אסתר פיינה, בת 100 שנים, אגרונומית במקצועי ולוחשת הצמחים. מה את עושה בעצם? הרבתי צמחים. זה נקרא ביגוניה טייגה, ואני שתלתי ייחור לשורש ויגדל חדש. מה זה הצמחים בעבורך? בוטניקה זה עולם שלם. אני עבדתי 62 שנה בחקלאות, בחוץ יום-יום, בחום ובגשם. שייכת למשפחה שמאות שנים הייתה בחקלאות. כבר בגיל 3 רציתי רק להיות גננת. בגיל 3 כבר היה לי גינה, עם עגבניות ותפוח עץ. אבל אצלי כל דבר כמעט גדל. זרעים ואיחורים וכל. את מדברת אליהם? לא, הם מדברים אליי. מה הם אומרים? שטוב להם איתי. הם מבינים אותי. זה מעניין. מה זאת אומרת? הם מרגישים שאני משקה או שהיא משקה, זה לא אותו דבר. יש לך תקשורת עם הצמחים? כן. את יודעת, הציצים אצלי בבית כל הזמן מתייבשים ומתים. בטח. מה אני עושה לא בסדר? משקה יותר מדי. אז תני לי עצה, מה לעשות?
לגעת תמיד באצבע ככה, ללכלך את האצבעות. ככה? וכן, עכשיו זה יבש, אבל לא יבש מדי. שזה למעלה יבש, עוד למטה רטוב. אם האצבע יצא ככה, כמו שיצא אצלי? אז עוד יומיים שלושה. ואת מכירה את כל הצמחים האלה בשמות? ודאי, אלפים, אלפים. מה יש לך כאן, איזה צמחים? זה פנדס. וזה ביגוניה, וביגוניה, איך אמרתי, נמר. וזה ביגוניה עגולת עלים. היא אחת הוותיקות והנדירות היום, אף אחד לא מגדל את זה. איזה צמח את הכי הכי אוהבת? אין דבר כזה. זה למשל מביטל אמריקה. מרכז אמריקה. כן, תריח את זה. וואה, איזה ריח מיוחד. מה זה, יסמין? לא, הרבה יותר חזק מיסמין. מה זה? זה נקרא ברונפליה. ברונפליה, לפי האיש שהביא את זה פעם מאקוודור לאירופה. וזה פורח באביב עם אלפי אלפי פרחים. נתת לי סיבה לחזור בעונה, אני אחזור לפה באביב. זה מחיה כדאי. כל האזור מריח. ואת תהיה בת 101, ברוך השם. בריאות. אלוהים, אלוהים יוצא. את מחליטה. לא. ממש לא. אני חושבת שזה משגה ביולוגי. מקסימה. זהו. עד כאן משחקי הכיס להיום. אפשר לצפות בכל התוכניות שלנו, גם ביוטיוב ובקאנבוקס לטלוויזיות חכמות. ועכשיו למהדורת 5 ואלייך מאי רחלין. שלום לך, יפעת. מה שלומך? אגב כך, בהמשך לכתבה האחרונה שלנו, האם גם לך יש עציצים בבית? האם את גם מטפלת בהם כראוי? לי יש עציצים בבית בתנאי, והם שם רק בתנאי שאני לא צריכה לטפל בהם. מה אצלך? אותו כנל. אבל הבן זוג שלי הוא משהו בענייני הציצים. זה חשוב מאוד, כי אצלנו הם יום ככה, יום ככה. תודה רבה לך, יפעת. בואו נתחיל.